אוקיי, אז מציבים את זה פה. רגע, אתם לא כתבים. כאילו זה, העבודה הראשונה, העבודה השנייה. פה פשוט חישבתי את העבודה הראשונה והעבודה השנייה. פשוט בצד, בגלל המקום שלנו. העבודה הראשונה והעבודה השנייה. קיבלנו ביטוי, נכון? ביטוי הזה, ביטוי הזה. הסכום הזה, זה הקף שמאל, נכון? העבודה של הלקוחות הלא משנה. שווה על האנרגיה הסופית, פחות האנרגיה החלוטית שלכם. והכל נתון, עכשיו רק צריך לבודד ולמצוא את זה. מבינים? שאלות? תכתוב את המשוואה שלנו. אין צורך. הבנת את המשוואה? מה הולך להיות מול העיניים כאילו? נראה לי זה, ועוד זה, שווה לזה, פחות זה. אבל כאן זה פה. משם מחלצים, נכון. אז... Okay, הנה השאלה. רגע, רגע.
הקפיץ הראשון, כדי שהוא יגיע לקפיץ השני ויקפץ אותו בחצי מטר. אוקיי? זו השאלה. יודעים מה במטר? כמה חצי מטר? שאלה עכשיו? ואחד מטר. בסדר? יש מבין? H1 מטר? H1. וזה H2, זה נגיד 6. אוקיי? נכון? איך פותרים דבר? סתם אני רוצה שתבין. כדי להגיע הנה, מה האנרגיה צריכה להיות? ושיוכל להגיע לפה? MG, זה גרגע מה אמרת? בואו נסמן את הנקודה הזאת ב-1, זה ב-2, זה ב-3. צריך לנדור אז כדי להיות ב-2, הוא צריך אנרגיית גובה של MG, H2. M זה 1, G זה 10, H זה 10, נכון? מטר. אוקיי? כלומר, הוא חייב שאני אתן לו פה לפחות 100 ג'אר, נכון? האם זו התשובה? איך אני צריך לתת לו 100 ג'אר? לא. תלוי. תלוי כמה יש לו פה, נכון? כמה יש לו פה כשהכיווץ הוא 1. אם כדי לתת כיווץ של 1 צריך 200 ג'אר, אני צריך לתת לו 200 ג'אר והוא יעבור את הנקודה הזאת עם מהירות אפילו. אבל אם פה בשביל לקפץ את זה במטר צריך 70 ג'אר, אז כמה אני חייב לתת לו? 100. חייבים לתת לו 100 כדי שהוא יוכל לעבור את הנקודה הזאת ואז להגיע הנה ולקפץ את זה באחד. הוא יקפץ את זה באחד? הוא יקפץ את זה באחד מטר ותהיה לו מהירות. ואז הוא יקפץ את זה עוד יותר כמו שאתה אומר. מבינים את הרעיון? כן. כלומר יש פה מעין תנאי באמצע שמכריח אותי לתת לפחות 100 ג'אר. זה המינימום. עכשיו אני יכול לשנות בנקודה הזאת לזכות. אבל לדרוש שיהיה לפחות 100 ג'אר. אז אם למשל פה יוצא 70 ג'אר, אני אדרוש 100. אם יוצא פה 200, אז אני אלך עם ה-200. אני הולך עם הגבוה יותר, אני אומר שם. מבינים? מאחות? רגע, בואו נחשב שמה האנרגיה פה צריכה להיות כדי שיהיה לו קיבוץ של 1 מטר? מי שלוש, מה יהיה? NGH3. NGH3, נכון? ועוד איזושהי אנרגיה אלסטית, חצי K2, דלתה L2 בריבוע, 1, G זה 10, H זה 6, זה כבר 60 גאו יש פה, הוא כבר דורש 60 גאו, ועוד חצי כפול 10, כפול 1 בריבוע, 5, נכון? 5. אז כדי להיות פה הוא צריך 65 גאו. מה זה אומר? כמה אני אתן לו? 100. ניתן לו 100 כדי שהוא יוכל לעבור את הנקודה הזאת, הוא יגיע לפה, הוא יכווץ אותו ב-1 מטר, אבל לא יהיה לו 65 ג'או, יהיה לו 100, נכון? אז לא. אז זה אומר שיש לו את זה, את זה ועוד אנרגיה קינטית. נכון? הוא לא יכול, אני לא יכול ליצור מצב שהוא יוצא מפה, עובר את הנקודה הזאת, ומגיע לפה ומכווץ אותו במטר ועוצר במטר. זה מה שרציתי. זה לא יתכן. אי אפשר, כי זה דור 65 ג'או, הוא חייב לפחות 100. כדי לעבור את המסגרת שלו. סתם רציתי שתראו לי משהו. משהו שאני לא יודע, לא הבנתי, נגיד, נכון יש 5, 6 ו-10, אז אני יכול להשתמש בנקודת יציאה שלו כאילו שהוא אפס. נכון, נכון. אני יכול, ואז כאילו זה מפשט את ה... נכון, כי באמת לא מעניין אותנו הנקודה הזאת. בסדר. אז כאילו היה אפשר להעביר את זה ככה? אפשר, זה יצא אותו דבר. כי בסופו של דבר ההפרשי גברים זה משהו דבר. אוקיי, אז הבנתי את הדוגמה הזאת. כן. נכון? לא. עכשיו, דוגמה אחרת, את הציור אני יכול לפרוק, כן? לא. לא. טוב, אני אתן לך... אני אוהב אותך לעלות האלה. מה? זה טוב, אני אוהב אותך לעלות האלה. אני מוכן שזה. תגיד לי שאת זה אני לא יכול לפרוק. טוב. אורן עושה בעיות. זה כל מקום לא קודם לדעתי? זה, והדוגמה מ-2009 שהתברר לכם את המקרה הראשון. זהו, זה לא. יש גם ספקטים. זה תנועה אומנית. לא עשית. לא, לא נכון. טוב, אז... אז אחרי, למה הוא אמר שזה כן נכון? מה? הוא אמר שהוא מאמן שזה... זה שהוא מאמן, זה משהו. אולי הוסיפו את זה בשנתיים האחרונות, אני ממש כאן צריך לבדוק. טוב.
מוכנים? מה מוכנים? דוגמה אחרונה. מה דוגמה אחרונה? הגוף נופל, פה יש מישור אופקי, הוא עולה, נוגע מפיץ. נגיד, היה פה מפיץ בהתחלה, אבל אתה... נורא מפיץ. אוקיי? פה באזור הזה, אוקיי? יש שטיח שגורם לחיכוך. בסדר, פה יש מקדם חיכוך, יש פה אור D, כמו קודם, כדור שיוצא פה, פעם עושה פינג פונג כזה, ונגיד שהגובה פה... הקו הזה יעבור את הרב שלו. הגובה, כן. נגיד הגובה הוא 10 מטר, או 8 מטר. עכשיו שואלים כזאת שאלה. כמה פעמים עובר את השטיח? הרי אתם מבינים מה הולך לקרות, נכון? השטיח ייקח הגוף. הגוף מתחיל, נכון, מתחיל עם 900 ג'או, או איבד 20. עכשיו הוא עולה, מקווה, צריך להיות, איבד עוד 20. מאבד 20, עד שהוא נעצר. זה מה שקורה פה בעצם, בשאלה, נכון? עכשיו שימו לב שלא באמת אכפת לנו להקפיץ פה. זה לא באמת מעניין. מה אכפת לי מה קרה לו אחרי זה? העיקר זה שהוא חוזר. במעבר פה הוא לא מאבד אנרגיה, נכון? אז נגיד הוא עלה פה והיה 880 גם, אז גם החזור יהיה 880. הקפיץ את זה לא עושה כלום בעצם. אז למה פה זה לא יחזור? מה שקורה פה זה בעצם, אני רוצה שתראו מה בעצם קורה פה. זה מתחיל עם אנרגיה מסוימת, נכון? האנרגיה הזאת כללה אנרגיית גובה, אנרגיה כובדית ואנרגיה אלסטית, נכון? עכשיו הוא משתחרר, האנרגיה האלסטית הזאת נומרת לאנרגיה קינטית, נכון? הוא מתחיל לרוץ, פה הוא מאבד חלק מסוים לאנרגיה. עכשיו הוא עולה, אנרגיה קינטית נומרת לאיזה אנרגיה פה? גובה. אז אנרגיה קינטית מומרת פה, אנרגיה אלסטית, אנרגיה אלסטית מומרת חזרה לקינטית, ואולי בסך האנרגיה נשאר פה, במהלך פה. לא אכפת לנו מה קורה. בחיכוך לא. בחיכוך זה המקום היחיד שיש אובדן אנרגיה. אז בעצם, אתם תראו שבשלב מסוים, נגיד הוא מאבד 20 גרם, בוא נסתם עוד. רגע, זה בעצם כמה שהחיכוך מאבד פה, חלקי סך האנרגיה. הפוך. כן, אתה בודק מה האנרגיה בנקודה ההתחלתית, ואז אתה מחשב את האנרגיה שהשטיח לוקח, ואז אתה פשוט בודק כמה פעמים נכון. נכון, בדיוק. עכשיו אני... זה מתמטיקה, אני רוצה שתבינו גם מה קורה פיזיקלית, מה שאיפה בשלב מסוים זה שהוא כבר לא יוכל להגיע לפיץ יותר. אבל השמר שייצא לך זה האחוזים שהוא עבר מהדרך. נגיד יצא לך נכון, נקודה 7. זה מה שאני הולך לשאול, כמה הוא עבר מהדרך הזה. כאילו איפה הוא יעצור? נגיד אם צריך משהו דם, אז הוא יעלה. עכשיו אתם מבינים שבשלב מסוים הוא יעצר פה, נכון? יעלה והוא כבר לא יכול להגיע לקפיץ, כי הוא איבד יותר מדי אנרגיה. אז הוא יעשה מתנועה אומללה כזאת, ככה, עד שהוא יעצר. אתם מבינים את הרעיון? מה קורה פה פיזיקלית? עכשיו הפתרון, כמו שאמרתם, הוא נורא פשוט. מה האנרגיה שלו בהתחלה? MGH ועוד נגיד נלפל. זה אנרגיה אחת. MGH1 ועוד נגיד נלפל. מה זה האנרגיה הסופית? מה זה פיינל רפס? אפס. אנרגיה סופית זה אפס, נכון? גובה N, כי אנחנו מוכרים את המשל בפוסטבול. קינטית N כי הוא עוצר, פיץ N כי הוא עוצר איפשהו פה. והעבודה עכשיו, מה תהיה? עבודה של החיכוך, נכון? אז צריך לחשב את כל העבודה. עם הנוסחה, כמו שעשינו קודם. בואו נעשה את זה. הנוסחה זה F, דלתא X, קוס הזאת. נגיד על זה פה. עכשיו פה גוף. מה אתה עושה עם פחות? NG זה לא אומן. N? אז NG. ו? F נהנתי בגבילה משהו. נכון, עכשיו כשאנחנו נעים לפה, ממינה, החיכוך הוא לפה. כשהגוף חוזר בין השמאלה, החיכוך הוא לפה. האם זה משפיע איכשהו על העבודה? לא. זה לא, זה יהיה אותו ביטוי, נכון? אני נגד לכיוון. העבודה זה F, דלתא X,
מינוס 1, כי זה 180 מעלות באלפא, אז קוסינוס 180. אז זה לא צריך, לא מעניין את הדברים, זה לא קריטי. אוקיי. וכרגיל, את ה-F קינטי מוצאים דרך ציר ה-Y, דרך ה-N. אז F קינטי זה מיו N, ובמקרה זה N שווה NG בציר ה-Y. אז מי יודעים? חיים קלים. אוקיי? אז מה יצא פה? F זה הכוח. מינוס, מיו ונג כפול D. זה מינוס אחד, זה D, אז מינוס. מיו ונג כפול D-M. D. בסדר? וזה מספר, נגיד שנתונים המספרים פה. אני מעשיתם את המספרים. D הוא 0.1 מטר. מיו הוא 0.1. בסדר? כל נתון. מה יצא לנו? 0.0. M אני גם יודע. מינוס 0.1 כפול 1 כפול 10 כפול 10. מינוס 0.1 וואי זה קטן כדי. בדיוק אני אעשה מסה גדולה יותר, 10 קילוגרם. בסדר? ונעשה גם חיכוך גדול יותר, חצי. בסדר? בקיצור, זה מינוס חצי כפול 10 כפול 10 כפול 0.1. זה מינוס אתי בסוף. זה חמש גרם, מינוס חמש גרם. יש פה מינוס. מינוס חמש גרם. אז מה זה אומר שבכל מעבר הוא מאבד? חמש גרם, חמש גרם. טוב, כמה אנרגיה התחיל? אני רוצה מספרים אחרים, בסדר? בסדר. בוא נגיד שהגובה פה הוא 10.5 מטר. בסדר? תלתר. תרשום 10.5, מה לקרוא? זה הורס לי כל דבר קונסטרוקציה. עושים נקודה 5, הורס לך כבר. צריך לקרוא את זה. הורא נוסף להגיד, לדעתי נעיף את המדרש. טוב, עכשיו מה המשוואה? מה תהיה המשוואה שהעבודה, שתוכלים את המשוואה 2, עבודה שווה לשינוי באנרגיה המכנית. אז מה אני חושב? מינוס 5, לא עבודה. שווה 0, שווה 0. 0 פחות כל המפלצת הזה, נכון? 0, רגע, תראו. זאת לא עבודה. העבודה היא מינוס 5, כפול מספר הפעמים שעוברים פה. אז בואו נקרא לו N. זה הנהנה, זה מה שביקשו. רוצים לדעת כמה פעמים הוא עובר בשביל. אוקיי? אז אנחנו נרשום. מינוס 5 N. כל פעם הוא מפסיד מינוס 5 גרם, אז כפול מספר הפעמים שהוא עובר. נכון? נכון? אבל זה N שווה כל N. עכשיו לא, אבל זה N זה דבר. עכשיו לא, אפס פחות. זה הכי נכון. אפס פחות היא אפס. לא, לא, לא. לא, זה מינוס 5 N שווה לאפס פחות. רגע, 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 איך אתה רוצה שנקרא לזה? X, X, לא. X, X שווה ל... אז Y. רק לא N זה, אבל זה... אוקיי, אז מספר הפעמים שהוא עובר בשגיח זה Y. אז העבודה הכוללת היא מינוס 5, נכון? בסדר? וזה שווה לאנרגיה הסופית, נכון? נכון? מה זה האנרגיה הסופית? רגע, איך אתה מבטא את זה שבמשוואה שכל פעם שעובר בשטח הוא מתגלגל? איך מה? איך אתה מבטא את זה שכל פעם שעובר דרך השטח הוא יורד את האנרגיה? הנה, זה הביטוי. העבודה על מינוס 5 גרם, מינוס. הוא מאבד כסף מהבנק, הוא מאבד ג'אולי. אז עשית משוואה את העבודה הרגילה? עשיתי את המשוואה השנייה שלהם, העבודה של הכוחות הלא קשורים, שבאה לשינוי באנרגיה. אנרגיה סופית, כוחות החלטית, שזה יגיע להשתמש בזה. ואמרתי שהעבודה הכוללת של הלא משוואים, מינוס 5, כפול מספר פעמים שהוא עובר לשטיח, כל פעם שהוא עובר הוא מאבד 5. אז אם עבר פעם אחת איבד 5, עבר עוד פעם איבד 10, כל פעם 15. אז אני לא יודע כמה פעמים הוא עבר, זה הנעלם. זה כמו שאני מינוס 5 y. אז עכשיו זה שווה ל-0 פחות זה. בואו נחשב שנייה מספרית את זה. m זה 10, g זה 10.